ולוג מס יום 20. אז מה אתה חושב על ולוג מס 2022 של מיכל מצוב? מה נראה לך, מיכל מצוב, שככה את מסיימת את ולוג מס, אה? מסי, מסי תרגע. מסי הגדולה. אז היום יום מאוד מרגש בשבילי, יום שהחלטתי שאני באה בווייבים טובים ומתפללת לטוב, מה שיהיה יהיה, הכל לטובה, מה ששלי שלי, כל הסיסמאות שאני אוהבת. היום יש לי יום אודישנים, יש לי שני אודישנים, והחלטתי פשוט שאני באה בגישה של תנסי, מקסימום תצליחי, אין לדעת, אין לי מה להפסיד בתכלס. אז אני בתל אביב עכשיו, האודישן הראשון שלי מתחיל ב-12, עכשיו 11:23, וואלה הקדמתי. זה הלוק שלי, פשוט מאוד. תכלס, ככה אני מתלבשת בבית. היום לא השקעתי, אמרתי אני אבוא כמו שאני. ואני לובשת סוואטשרט יוטיוב, כי אני גאה בזה. סיימתי את האודישן, השעה כבר 13:30. הזמנתי לי לאכול טאקוס ובוריטו, שאני חולה על זה, סלט וצ'יפס, טיפה לימון מעל. וואי, אני מורעבת, יאללה ארוחת צהריים. פגשתי צופה מקסימה, קוראים לה אלה, בת כמה? 10. והיא הביאה לי מתנה, שזה עבודת יד, נכון? היא מוכרת צמידים כאלה וגם שרשרות? מגניב. איפה את מוכרת את זה? פה. פה בשוק הצפון, רמת החייל, תל אביב. אז אם אתם רוצים צמיד כזה יפה, good vibes only, אהבתי. אז... באמת? יפה, כל הכבוד. זה מדהים אותי כאילו שבגיל שלך יש לך עסק. כן, יש לי עסק. כאילו אני בגיל הזה לא ידעתי לעשות כלום. אז זה מטורף שילדה בגילה כבר מרימה עסק, ואני מאחלת לך שהעסק יגדל. תודה. ותצליחי, ובואו תרכשו, תגידו לה היי. וכן, תודה רבה, איזה נסיכה. אני עכשיו שמה לב שיש לה את החולצה הכי מגניבה בעולם, Stranger Things. וגם יש לי מתחת עוד אחד. יואו, מושלם. אני אוכלת עכשיו לביבת כרובית, נראה לי. טעים. איך אני אוהבת לביבות. זה מדהים איך הדור של היום יודע מה הוא רוצה לעשות, וכאילו כבר מגיל קטן מקימים עסקים, יוזמים פרויקטים מטורפים, באמת כאילו רוצים ללמוד ולהחכים. ולא יודעת, הדור שלי, או אולי אני אדבר בשם עצמי, אני כשהייתי ילדה עד איזה גיל 15 שיחקתי בברץ ולא ידעתי מה אני רוצה בחיים. זה פשוט מדהים לראות איך הכל התקדם ואיך הכל שונה. כמובן גם בדור שלי יש יתרונות, כן? פשוט כל הכבוד לכם. אני רואה שאוהבים לרדת על הדור של היום, אבל יש המון יתרונות שאני מקנה. אני אומרת, וואי, הלוואי עליי בדור שלי ככה. לגבי האודישן, לא טוב מדי, לא רע מדי, בסדר. אני אופטימית, כאילו, אם אני לא אעבור, אני קצת אתבאס, אבל יאללה, יולו, חיים פעם אחת, מה אכפת לי? אני זורמת עם מה שיהיה. ואם זה לא יהיה, אז זה פשוט לא נועד להיות שלי. שלושה אנשים היום שאלו אותי. אחד, מישהו שאל למה אני מחזיקה מצלמה עם מיקרופון. שתיים, מישהו שאל אם אני מצלמת כתבה לחדשות. ושלוש, מישהו שאל את השאלה שהכי קרובה למציאות, אם אני מצלמת ולוג, שזה צ'צ'ינג, נכון. והוא היה בן אדם מבוגר, אז כאילו הייתי קצת בהלם שהוא ידע את זה, כי זה משהו שבדרך כלל ידוע בקרב קהל צעיר, פחות מבוגר, אז זה היה מגניב. השעה עכשיו 2:57, האודישן הבא שלי רק באיזה 4, אבל לפחות אני לא אהיה לבד. רגע, אני עוברת כביש, להסתכל ימינה ושמאלה. אני אפגוש בן אדם מיוחד. תנסו לנחש מי זה. האות הראשונה שלו זה א', ו... וואי, וואי!
אני בדיוק דיברתי עליך. הבנתי לה את הצורה עכשיו. אימא, ממש הבנת אותי. תקשיב, אני חשבתי שזה בן אדם זר. באתי לה, נבלה. איזה דפוק, אימא לה. אה, צקת, סתם לא, זה בכוונה. גם אירום עושה אודישן. כן. וואי, התגלחת. כן. עכשיו אני שמה לב, מהמם לך, אתה נראה בן 6 ככה. אני נראה מהאדאמס פמילי. וואי, אתה כאילו, אני שמה לך מדהים, אתה נראה חייל. מה? אומייגאד! המכונית אמבולנס זיהו את אלרום. את מכירה אותי? היי! אז הם אומרים לו בקריזה אלרום. אחד החברים, כן. חבר של חבר. יו, איזה פיפי. והוא, כן, הוא נהג אמבולנס, אז אחת מהם זיהתה את מיכל. איזה קטע! והיא כזה מצלמת עם הפלאפון. עוד שעה אודישן, שיהיה בהצלחה. נשב ונלרלר לנו. יאללה, אני חייב פיפי. הכלב הכי חמוד בעולם! קטן, עם הלחי! כן, מצלמה, מצלמת את עצמי. הבן אדם הרביעי היום ששואל אותי, מה את מצלמת? מה זה הדבר הזה? תקשיבו, אני מצאתי את המכנס הזה ברחוב. באמת? כן. מהמם, וואו. זה היה בבית של זקן אחד והוא פשוט עזב את הבית ופשוט הוא השאיר מלא בגדים וידעתי שזה נקי. אז פשוט לקחתי, חיבסתי וזה עולה עליי בול. שווה. זה מהעיר בפתח תקווה, זה עלה לי 10-20 שקל ואני פשוט שרוף עליהם כי זה עושה דיסטנס. זה מזכיר לי את שנות ה-90, זה היה סטייל. כן. מדדתי איזה שעה ואז אני כזה, אוקיי, זה האחד. זה האחד. כן, תביא שנייה. איך נראה עליי? אני לא רואה עכשיו כלום. וואי, את נראית הכי מפעם, מ-2008. אוי, יאס קווין! אברי לוין! בוא נעשה עכשיו... אין לך משקפי שמש, נכון? אני לא שמה בכלל. כאילו, אם את שמה, את בטח צריכה עם מספר גם. כן. וואו. יש לי, אני לא משתמשת בהן. אני אוהב משקפי שמש, מאז שאני שם חיי השתנו, כי אנשים לא פונים אליך. פיפי! ומה יותר מושלם מזה? אנשים לא פונים אליך, זה משנה את הכל, את כל הסיטואציה. אנחנו מצלמים עכשיו טיק טוק, גם אליי וגם אליו, תעקבו! תעקבו מיד! ואז תראו את הקרינג' את ההור שלנו! כן. יאללה, בוא נרקוד. תאומות מלול. נעלה לכם נעלה לכם נוסטלגיה. טיק טוק שואו! אהלן שלום פה, לסובב את הכדור. בסיבוב של תרנקולת להצביע, למטה להצביע, למטה להצביע, למטה סתם לא שרוצים. מעבר אנושי. וואי, אוי זה איקוני. תגיבו לנו אם גדלתם על זה. מה עושו ישועתי לך לאל לשבח ולוואו. The next day. ולוג מסיום 21. אנחנו לא יכולים לסיים עכשיו את הוולוגמס, יש עוד כמה ימים! מודי, תתעורר! זה נגמר! מיכל מפסיקה את זה! אבל למה? אוף, מיכל המעצבנת הזאת, היה לי דווקא ממש כיף! איף! אני משלבת את הוולוג הזה עם הוולוג של אתמול. האמת, כי הוולוגמס של אתמול ששיתפתי אתכם חברה עליי השנה בלשון המעטה לא טובה וקיבלתי תגובות כל כך מחזקות ומדהימות מכם והרבה מכם הזדהיתם איתי. וואו, יש כאן איזה 500 תגובות. אז החלטתי שאני רוצה לקחת את זה באיזי ולפתוח את הבוקר לא בעריכות ופשוט לקרוא את כל התגובות שלכם ולענות לכם, לעשות לכם לבבות, כי בשבילי זה לא היה עוד וולוג, זה היה הרבה מעבר לזה ובא לי לקחת את זה טיפה יותר ברצינות. וגם אתם יודעים, לנוח לפני משהו גדול שהולך לקרות בקרוב, כאילו ליטרלי עוד שנייה. יש לי חדשות טובות, אבל גם יש לי חדשות רעות. נתחיל עם החדשות הרעות, שאני לא חושבת שהן באמת רעות. אני מפסיקה עם הוולוגמס, לא יהיה עוד וולוגמס 2022. הוולוג שאתם עכשיו צופים בו זה הוולוג האחרון לשנה הזאת, כאילו לשנת 2022, ב-2023 אני אמשיך לעלות וולוגים. אני מפסיקה את זה ביום 21. כן, זה לא משהו שאני עושה בדרך כלל בוולוגמסים שלי, מי שצפה בכולם יודע, אבל זה בגלל שיש לי חדשות טובות. אני אוהבת לסיים בטוב. מתחילים ברע, מסיימים עם טוב, ככה זה תמיד. אני טסה! אז בסוף אני כן טסה ב-2022, למרות שלא חשבתי שזה יקרה, אבל זה קורה. אני מתרגשת בטירוף.
יאס קווין! יוהו! איך רציתי לטוס, אתם לא מבינים. רציתי קצת להשתחרר, להתנתק מהכל, לשבור שגרה. ברוך השם, תודה רבה. תעצרו עכשיו את הוולוג ותרשמו בתגובות לאן אתם חושבים שאני טסה. אני אתן לכם רמז, יש סיבה מיוחדת לזה. יש מישהי שאני הולכת לבקר אותה. מעניין אם צדקתם. 3, 2, 1... קנדה! כן, כן! אני טסה לאחותי סיוון, שכמו שאתם יודעים, היא עושה שם חילופי סטודנטים. היא מסיימת. וואו, מלא זמן לא ראיתי אותה. כן, ראיתי אותה בשיחות וידאו, אבל אתם יודעים, זה לא אותו דבר. הייתי אמורה לטוס לקנדה בחופש הגדול, אבל היה לי את הצילומים של הסדרה, אז עכשיו אני כן טסה. אז אבא שלי ויעל אחותי טסו עם סיוון כדי לקחת אותה לקנדה וגם לטייל איתה. ועכשיו המטרה של הטיסה הזאת זה בעצם לקחת אותה מקנדה לישראל, גם מן הסתם לטייל איתה, למרות שהיא טיילה הרבה שם, אבל זה בשבילנו יותר. גם אמא שלי, שפעם קודמת לא הייתה גם, ואבא שלי, שהוא כאילו המלך בלתכנן טיולים. אימאלה, איזה כיף! אני טסה ב-23 לדצמבר, שזה ליטרלי עוד שנייה, ואני חוזרת לארץ בשביעי בינואר, זאת אומרת שאני ממשיכה שם לשנה הלועזית החדשה, והאמת שבחיים לא הייתי בחול בזמן שהיה שם קריסמס. שמעתי שכאילו זה נראה הרבה יותר חגיגי בתקופת הקריסמס שלהם. זה יוצא שאני אהיה שם שבועיים ויומיים, משהו כזה. וכמובן שאני הולכת להעלות לכם משם מלא סטוריז באינסטגרם וטיק טוקים, אז מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק אם אתם רוצים ככה לראות מה אני עושה שם, כי התכנים האלה לא יעלו ליוטיוב. אני כן אצלם לכם ולוגים, אבל הם יעלו רק שאני אחזור מקנדה. זאת אומרת, החלטתי לקחת את הטיול הזה ממש כמו חופשה, ורק לקחת מצלמה, ככה שאני אוכל לצלם לכם ולוגים, לא לקחת מחשב. המחשב שלי במלא דפוק, ואני ממש חוששת שאם אני אקח אותו אז הוא עוד יותר ידפק לי, ואז אני אסתבך קצת עם העריכות. אני מרגישה מאוד רגועה לגבי זה שאני לא אצטרך ככה להיות לחוצה ולערוך בטיול, כי לערוך זה המון זמן, וגם אני עם המשפחה שלי, בא לי להיות איתם, ליהנות מהרגע, לא להתעסק כל הזמן, אתם יודעים, בעבודה וברשת. תכלס, כמעט תמיד שאני בחול, אני לא מעלה באותו רגע את התכנים. אני כזה לוקחת את הזמן. אני כל כך מחכה כבר להתנתק מהכל. מן הסתם שאני אצלם, אבל זה לא יעלה כאילו באותה שנייה. בא לי, אני חייבת לצאת מהשגרה הזאת. אני רוצה משהו אחר. אז אני אעלם לתקופה קצרה מהיוטיוב. אז אם אתם רוצים לראות את התכנים שאני אעלה מקנדה ליוטיוב, אז תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, ככה תקבלו התראה. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם וזה עוזר לי. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מרשמלו. אגב, היום זה היום האחרון שלי בבית, כי מחר, אז זה ה-22 בדצמבר, אז יש לי יום שלם צילומים של הקמפיין שסיפרתי לכם, של התחבורה הציבורית, וזה הולך להיות עם בני נוער, אז אני ממש מתרגשת, ואני הולכת להגיע לשם מן הסתם בתחבורה ציבורית כמו תמיד. ואז שאני מסיימת את היום צילום, אני ישר הולכת לבית של ההורים שלי, ישנה שם, ובבוקר ביום שישי ב-23 אני טסה. אז היום אני נפרדת מניקיטה, לא באמת נפרדת, הבנתם? אתם יודעים מה זה אומר, כן? שאני צריכה עכשיו לפתוח את כל הדלתות, הולך להיות לי כאן מלא טיונים. יאללה, יום 20, עיצוב מיוחד, ניקיטה הולך לחגוג עם הטיונים. אני אשאיר לו כמובן יום 21. תמי סין, צ'יינה, 22. איך אני אוהבת לפתוח את הדלתות? כיף כזה. אפילו שאני יודעת מה יהיה, כי זה אותו דבר, רק בטעמים שונים. 23, וניתן בראש. תמי יפן, ג'פן. 24, ונהיה דרדה סבא. וואי, ליטרלי הרגתי את זה. זה לגמרי הכי פנסי. ו-25, לא להתייאש. ה-N25? זה היה האחרון! זה הולך למחזור, זה הולך לסטוק תה שלי. 20 minutes later. אחרי בכי קצר, אני בסדר. קצת התפרקתי עכשיו לעצמי, משהו שקורה כל יום. אני פשוט, אתם יודעים, לא ממש משתפת. טוב, אני בסדר. המשכתי לקרוא תגובות שלכם, זה מחזק אותי.
להשתחרר. איך אני שונאת לעשות את שגרת הטיפוח שלי ואז לבכות? כי אז אני צריכה לשטוף פנים והמים מורידים את הקרמים, אז אני צריכה לעשות את השגרת הטיפוח מההתחלה. כן, צרות נורא דפוקות. מזל שלא התאפרתי היום. This is how I look without any makeup. מרנין חושים. הפעם האחרונה של בינת הוולוגמס. אז התשובה של החידה מהוולוגמס הקודם הייתה שאין אשן, כי זאת רכבת חשמלית. זה היה נורא טריקי. כל הכבוד לזיו עזריה. אז החידה של הוולוג הזה הולכת ככה. אני כן שוקעת, אבל אני לא יכולה לטבוע. מי אני? איפה הגרב השנייה? איך אני שונאת לאבד גרביים? משום שזאת הפעם האחרונה, אז מי שיענה נכון, אני אצמיד את התגובה שלו. ספרו לי מה אתם אוכלים לארוחת צהריים, אני אוכלת פוקי. זה בעצם אורז עם סלמון וכל מיני ירקות. ימי אין מי טומי. שקי שקי יא דאדה. ככה אני מערבבת את זה טוב. וואה, אני נהיית אדומה. בואו לאכול איתי, ממש מוקבנג, סתם. Happy Vlogmas Day, I don't even know what. 72. 19, baby. אז כמו תמיד, לפני שאני בעצם אורזת את המזוודה שלי, כשאני טסה, אז אני עושה רשימה של כל הדברים שאני צריכה לקחת איתי, כדי שאני לא אשכח כלום. כבר קרו לי פעמים ששכחתי דברים שממש הייתי צריכה. אמרתי את זה מלא פעמים, אבל תעשו את זה, סופר חשוב. טוב, יש שם קר בטירוף, אז אני צריכה דברים מחממים. עוד טריק שאני ממליצה לכם זה להתקשר למישהו ולשאול אותו מה צריך עוד. מה קורה? רגע, אני אשאל את הציפורים בחוץ. יש שמש. וכתבתי לימונים כדי שיהיה להן. Okay. מה נשמע מיתי מתוקה? שומעת אימא? אני מקריאה לך את הרשימה ותגידי לי מה חסר. בואי תקריאי. טוב. מעיל, חולצות, קפוצ'ונים, מכנסיים, כובע גרב, כובע מצחייה, גרביים, תחתונים, חזיות, קרם הגנה. אם יש לך קפוצ'ון שהוא גם פילאי, זה יש לי הכי פושטי. אוקיי. ב-30 שקל, בשופר זה לפור כזה. 30 שקל. ואני לפני עדן המצאתי את ה-30 שקל. לקחת צעיף. את פעם מתחיל צעיף. צעיף, כן? יאללה, צעיף. ניקיטה חזר מהעבודה, ואני עכשיו הולכת להביא לו את המתנת נוביגוד שלו, כי אני לא אהיה כאן. אם אתם רואים את הסרטון הזה, סימן שחטפו אותי. אני בשבי. אני לא יכול להגיד מי, אבל זאת מיכל. בבקשה. תודה. מה זה? מה זה יכול להיות? אני אקרא מה רשום פה. לניקי, נוביגוד שמח, שתהיה לך ולי שנה מדהימה ומוצלחת. מיכי, עם לב. תודה. בכיף. אני... באמת, אין לי מתנה כרגע להביא לכם. לא חשבתי אחרת. טיפה הקדמת, אבל זה בגלל שאת עוזבת אותי לנצח. מה לעשות? זה ערכת קפה. כן. מגניב. אני יודעת שאתה אוהב להכין קפה בשטח. שחמט? כן. זה גם קפה וגם לשחק. יש לך כאילו את הגז ואת הקופסאות. ופינג'אן. מוש! מה יש בפנים? תוספות קטנות לתה. וואה, כפרורים אפילו. זהו, אני מוכן לחיות בשטח עכשיו. מעולה, ביי. ביי ביי. את יודעת לשחק? לא. ניצחתי. סיימתי את הרשימה, כמו שאתם רואים היא מאוד ארוכה. בואו נכניס הכל. הכל מוכן ומזומן. זה כל הציוד שאני הולכת עכשיו להכניס גם לתיק הקטן שלי וגם למזוודה שלי. ושיהיה לי בהצלחה להכניס הכל לכאן. אני לוקחת טרולי, שזאת מזוודה קטנה שאפשר לעלות למטוס. אפילו שזה טיול ארוך, אני לא רוצה לקחת יותר מדי דברים. אני כן רוצה, אתם יודעים, כמו שאמרתי, ליהנות מהרגע. ובתיק גב אני אשים את כל הדברים שאני צריכה אותם ככה ליום יום. אז יאללה, אני מתחילה לארוז. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say oh, oh, la, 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 la. וסיימתי. הכל מוכן, מחר בבוקר אני עוזבת. תתגעגע אליי? כן, אני כבר מתגעגע. שקרן. מה שקרן? טוב, כבר לא מתגעגע.
זה הוולוגמס האחרון. איך היה? היה לי כיף. מרגיש לי נורא קצר. הכי קצר שיצא לי. היה מאתגר, אבל אני מרגישה שפחות מאתגר מהקודמים. אולי כי התרגלתי לזה כבר. אם שמתם לב, כל וולוגמס היה פתיח אחר לגמרי. אז לכו תראו את הפתיחים ותגידו לי איזה פתיח הכי אהבתם. של איזה סדרה, של איזה סרט, של איזה דמות. תגידו לי גם אם אהבתם את הסגיר. עשיתי את זה הפעם מאוד קשור לחנוכה. ויש לי עוד שאלה בשבילכם, של איזה וולוגמס מאיזו שנה הכי אהבתם את הפתיחים. אז יש לנו את 2019, שזה נראה לי היה פתיח אותו דבר, שזה וולוג נוקה. יש לנו את 2020, שזה היה עם הדובי, גילברט. זה אתה הכי אהבת. כן. ויש לנו את הפתיחים של שנה שעברה, 2021, שזה היה הסרטונים שלי הישנים בערוץ הראשי. ויש לנו את השנה, שזה כמו שראיתם, 2022. האמת, אני הכי אהבתי אותם. שאלה אחרונה, סיימתי לחפור, אני פשוט תמיד עושה סיכום כזה, כן. לפני שאני מסיימת וולוגמס, כי זה חשוב לי לדעת בשביל השנה הבאה, לאיזה וולוגמס הכי התחברתם השנה, או הכי אהבתם. אגב, בניתי לכם פלייליסט שקוראים לו וולוגמס 2022, ושמתי שם את כל הוולוגים של הוולוגמס הזה. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, מוזמנים לראות וליהנות. שתהיה לכם שנה טובה, כי ב-2023, בראשון לראשון, אני לא אפגוש אתכם. יאללה, בוא נדליק נרות. פיפי, מצאתי בקופסה הזאת של הנרות את המכתב שכתבתי שנה שעברה, ושמתי מתחת לחנוכיה. כמו שאתם יודעים, זה לא ממש התגשם כמו שרציתי, אז נאחל שאולי שנה הבאה זה כן יקרה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להדליק נר חנוכה. אמן.